גם אתם אוהבים לקרוא סיפורים? מי שאוהב לקרוא סיפורים שיגיד אני! כל הכבוד! בוא נראה מי יכול לעשות את זה. קרניים, מצד לצד. ומישהו קורא לי? כן, ארנב, לאן אתה ממהר? מה? ארנב? כן, אני פה. ממש פה מאחוריך. סליחה? לא, אתם סתם עובדים עליי, זה עושה לי עוד יותר. עכשיו אני מצד ימין. אני ראיתי אותך. אני היית ממש ממש... לא טוב, לא טוב, לא טוב, להיות לבד. כל הכבוד. לא טוב, לא טוב, לא טוב, להיות לבד. אם את רוצה למצוא את הארנב שלך, את חייבת ללכת בדרך שלו. אם תשתי את המים הקסומים שלי, תוכלי להיות בגודל המתאים כדי למצוא אותו. וואו, הוא מרגיש דווקא ממש מוזר. ממש, ממש מוזר כל כך. מוזר שאני מרגישה פתאום... כן, מה את עושה כאן? תאכלי אותי בבקשה. מה? לאכול אותה? כדאי לי לאכול אותה? תקשיבי גברת פטריה, מקודם היה פה בקבוק שביקש שאני אשתה אותו ואז התקבצתי ומאוד לא נוח לי שתדעי. אז אם אני אוכל אותך בטח אני כבר לגמרי אעלה, נכון? לזכות את כל הקירות שבבית. איזה מין מסיבה זאת? כל כך חד, התקרה. גברתי המלבן שעורך מתעצבנת. מה זה? הקלף שמדבר איתי עכשיו? מי את? אתה, אני מאוד מצטערת. אני אתה, אני ואתה.